רדיו קסם, מאה ושש אפים, מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב, גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב, חברים וחברות, ושוב אני כאן, חיים רוטר, איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה השנייה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי, מ-9 בבוקר עד 12, על יחסים ותקשורת, תרבות ואמנות. והאורחת שלי בשעה הזאת היא ראשת העיר בפועל, תכף נבין מה זה נקרא בפועל, של רמת השרון. שירה אבין, בוקר טוב שירה. בוקר אור. זה בסדר אם אני אקרא לך שירה? בהחלט, בשמחה. אוקיי. Okay. אז אנחנו פה בעצם כדי גם להכיר אותך וגם לשמוע קצת על רמת השרון. זה לא שייך לעובדה שאנחנו יושבים עם האולפן עצמו בחולון. אבל אנחנו, אחד הדברים שלי, שאני באמת אה, אה, מזמין ראשי ערים אה, לתוכנית הזאת, מי יותר מראש עיר יכול לספר על העיר עצמה, ועל התושבים, ועל התפקיד, ובכלל. אנחנו נשמע גם עלייך, גם על רמת השרון, נכיר קצת יותר, מה שונה רמת השרון מערים אחרות, כמובן. ועוד דברים שהתפתחו במהלך השיחה שלנו, ועכשיו אני רוצה להגיד לך, ככה זרקנו ברמז, לפני שהתחלנו לדבר, בכל שעת שידור שלי, בכל הופעה שלי בפני ציבור, אם זה הרצאה, סדנה, בכל אפשרות שניתנת לי, אני מתחיל עם המוטו שלי. המוטו שלי אומר, החיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה אנחנו אלופים? בלסבך אותם. ואיפה כל זה קורה? הכל בתוך הראש שלנו. ומה הבשורה? הבשורה היא שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, כך אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. ולמה אני כל כך מדגיש את המילה ללמוד? כי זה האבסורד של החיים שלנו. שאת הפשטות אנחנו צריכים ללמוד. את המסובך אנחנו עושים באופן טבעי. אז עכשיו, אני לא דיברתי איתך על זה קודם. מה המוטו שלך בחיים? המוטו שלי בחיים הוא למעשה הרצון לתת, הנתינה, השליחות, ההסתכלות על, על, על החברה, איך אני יכולה, אם אנחנו מדברים על, על לפשט, או, או באמת לראות את הדברים מהמקום שציינת, זה באמת ללכת עם האמת שלי לדרך, לדרך שקודם כל באמת לא צריך לסבך את הדברים, הדברים מאוד מסובכים בחיים מלכתחילה. ולכן צריך באמת לראות איך אנחנו בונים אותם נכון. וזה תהליך של בנייה. אנחנו יכולים לראות את זה גם במצב שאנחנו חווים אותו היום במדינת ישראל. יש מצב של, של שבר לא פשוט בתוך העם, יש מצב של תחושות מאוד מאוד קשות, ומצד שני אנחנו חייבים להמשיך להיות חזקים. אנחנו חייבים לשמור לא. על החוסן הלאומי שלנו. אנחנו חייבים לתת קודם כל את הדרך הנכונה לדורות הבאים. אנחנו חייבים לשמר את ה... את החששות מצד אחד, ולדעת לחיות את השגרה כמו שהיא. אז זה בדיוק הקטע של איפה אנחנו בעצם בונים את הדברים, איך אנחנו בונים, ו ושומרים על הפשטות, אם נקרא לה, שהיא מאוד מאוד מורכבת. אבל זה, זה בדיוק הדרך של להסתכל על ה תמיד על החצי המלא. ולראות איך מתקדמים נכון עם כל אבני ה... הדרך למעשה שפרוסים לנו במהלך היום-יום ובמהלך החיים בכלל. יפה. שני דברים. אחד, זה שאת דווקא התחלת עם הנתינה, שסיימנו את התוכנית הקודמת שלנו עם הנושא של נתינה. זה יפה, זה לסיים ולהתחיל, סימן שזה באמת דבר מאוד מאוד חזק. זה חלק בלתי נפרד. זה לגמרי, לגמרי. ודבר שני, הנושא של פשטות, כשאני כש, uh, בא uh, להרצות במקומות, ואני אומר, אני לא באתי להרצות, אני באתי לדבר איתכם על. Mm -hmm. כי יש הבדל בין הרצאה לבין לדבר על, כי אני רוצה את השיתוף פעולה ואני רוצה את ה... Uh, לרדת למה... Uh, יש המון תיאוריות, בכל תחום יש תיאוריות ויש ספרים שלמים, את יודעת שני אמא, אמא, כלכלנים מדברים אחד עם השני, אחד אומר לשני, תשמע, המצב, ה, אמא, אמא, המצב הכלכלי הוא בעקומת ירידה ו, וכולי, וכל מיני מודלים כלכליים מדברים חצי שעה בסוף, אחד אומר לשני, תגיד יש לך 20 שקלים עד מחר, אז תכלס בפועל את המקרו, הם יודעים את המיקרו, לא יודעים. ואני משתדל תמיד להוריד את הדברים לרמה הכי פשוטה של יישום כאן ועכשיו. בשפה של, של אדם שלא צריך להיות אה, מישהו שסיים תואר כלשהו. בשפה היומיומית. כן, איך אני לוקח את זה ומיישם את זה כאן ומיד. וזה בעצם הנושא של הפשטות. כלומר, המסובך, להוריד אותו ברמה שאפשר לבצע את זה. תראה, וזה... אני חושבת שכדי לבנות את הפשטות, צריך ללכת על שיתוף פעולה, על דרך עבודה משותפת. לגמרי. על החבירה של, של האנשים, של הפרט, של הפרטים שבעצם יוצרים את המורכבות ואת השלם. לגמרי. זאת, זאת בעצם הדרך. ואני ככה מסתכלת לאורך החיים שלי לפחות, מאיפה באתי ומה מה היו המודלים שלי לאורך החיים, ובעצם איך הונחתי, כן? אני חושבת שזה תהליך של חינוך שבא מהבית. בבית שגדלתי עם, עם ערכים, עם נתינה, עם הלימוד להתנדב, לתת, לתרום, יפה. לראות אותך חלק בלתי נפרד מהחברה. מעולה. וזה מה שהוביל אותי לאורך השנים, אם זה בתקופת זה שמגיל 14 מצאתי את עצמי כבר מתנדבת בתוך הקהילה בהרבה מאוד גופים ופעילויות. ולאחר גדל? מכן גדלתי בראשון. אוקיי. Okay. אבל אני ברמת השרון כבר הרבה יותר שנים, אני כבר עוד מעט סוגרת שלושה עשורים. יפה. פה כמובן אני מגדלת את ילדיי, שהם היום כבר בוגרים, אבל מאוד מאוד גאה. ובאתי לרמת השרון ככה במקרה בגלל האהבה. יפה. <laughs> אני <laughs> יודעת שאין מקריות, אבל... <laughs> כנראה, כנראה שאין מקריות, אבל זאת האמת. ו... ומהיום הראשון שבאמת הייתי ברמת השרון, אז הנושא של נתינה והתנדבות ו... בניית הקהילה היה חלק מאוד מהותי בתפיסת החיים שלי. ו וזה בא גם מתוך דברים אחרים, ככה של, של הסתכלות גם בתוך לימוד, גם בדרך לצבא, בתוך תנועת הנוער, ולהקים גרעין נח"ל, ו ואחר כך ללכת לתפקידי פיקוד בצבא, ולהדריך קורסי קצינות פיקוד, שזה היה משהו מאוד ייחודי, שבעצם הבנות התחילו להיכנס לתוך תחומים של הדרכה. ונקרא להם קרביות, וכל ההתמודדות לאורך השנים, זה, זה משהו שהוא בתפיסה, זה, זה ערכיות וזה הדרך אולי ליצור באמת את השיח הפשוט גם מתוך אה, אה, נשים וגברים, ואיפה נשים עומדות ואיפה הגברים עומדים, ולראות באמת, לא לסבך את הדברים, אלא ללכת בפשטות ולבנות את אבני הדרך הנכונ הנכונות גם בתוך, אה, כ כאישה, כן? לא, לא לחפש, אה, ש לחפש את הצדדים החסרים. או את מה לא בסדר, אלא לבנות את הדברים בדרך שלי ובאמונה שלי כבן אדם. יפה. וזה מה שאני חושבת שנותן אחר כך אולי את התחושה המאוד ייחודית, ואחר כך דרך זה באמת להגיע ל... ללימודים בתחום ש... שאומנם הוא פיתוח ועיצוב ותכנון, אבל גם בתוך זה לראות את ההוויה המשותפת, את הביחד, היצירה המשותפת של הדברים. לא תמיד רק כפרט, אלא... מה בעצם החברה צריכה ואיך אנחנו בונים את הדברים ביחד. ואני חושבת שזה מה ש... שאולי הוביל אותי דרך החינוך של הבית ודרך כילדה ללמוד את הנושא של מורשות קרב ושל עם ישראל ו... ומה עברנו גם בגולה ומה אנחנו עוברים פה ואיך אנחנו בעצם צריכים, וזה משדר את החוסן הקהילתי שאנחנו חווים אותו היום. אבל לאורך כל, כל השנים. ו... באיזה דרגה סיימת? סיימתי ממש יום, יומיים לפני הסרן, כי הייתי חמש שנים, וחשבתי שאני ממשיכה לכיוון של לימודים, ו... ולהמשיך לעשות. רציתי לעשות עוד דברים, ונתתי את מה שנתתי באהבה גדולה. היה לי מאוד טוב, למדתי הרבה מאוד דברים, והמשכתי הלאה, כי היה חשוב לי גם לפתח את נושא האומנות והעיצוב. כי הם חלק מאוד בלתי נפרד ממני. את יודעת שאני, הרי אני לא מכין שאלות מראש, אבל השאלה שאני שואל תמיד כל אורח שלי כאן באולפן, זה תספרי קצת על עצמך ועל דברים שעברת, ואת באופן טבעי כזה החלקת לתוכו והתחלת לספר קצת מהחיים שלך, ובאמת השאלה היא, זה... נקודות ציון שעברת, וכבר äh, הגעת, נניח, לסיום השירות הצבאי שלך, ולמעשה הייתי רוצה לשמוע עוד נקודות ציון. שמביאות אותך למה שאת היום. זאת אומרת, איך הגעת למה שאת היום? בואי ניקח את זה מהנקודה של סיום צבא, מה, איך התגלגלת הלאה, לימודים, דברים שעשית, ועד שאת, עד התפקידה שאת ממלאת היום. ואחר כך, אחרי התנחת המוזיקלית, אנחנו נשמע קצת יותר על התפקיד שלך. על, על רמת השרון והעשייה ברמת השרון. על רמת השרון והעשייה שלך, כמובן. Uh, ומה זה להתמודד uh, מול תושבים, מול uh, uh, עובדי עירייה וכולי, כן, עם כל המורכבות, ואני יודע שמי שיושב בצמרת, uh, uh, ראש עיר, ראש ממשלה, או, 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 זה, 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 זה נשמע אגב, אבל זה, זה אחריות כבדה, אז אני יודע. אוקיי, okay, אז uh, מה אחרי השירות הצבאי? השירות הצבאי הלכתי ללמוד באמת לימודי עיצוב uh, ותכנון, uh, עבדתי בזה הרבה שנים, אבל... כל הזמן היה לי איזשהו חיידק שלא עזב אותי, וזה הנושא של עשייה ציבורית. זה משהו ש... אני זוכרת גם שאמרה לי באיזשהו מקום שהייתי, ראתה אותי איזו אישה ככה, ובאה ואמרה לי, את, תמיד חלק ממך, חלק גדול ממך יהיה בעשייה ציבורית. וזה למישהי שגם לא הכירה אותי, אבל זה, זה כל כך היה נכון, לא יודעת מתוך מה היא אמרה את מה שהיא אמרה, אבל... כי, כי לאורך כל השנים, הדרך והיכולת של... של באמת, של עשייה למען הקהילה, ואני חושבת שגם צמחתי משם, כי עיקר ההתנדבות שלי בתוך, ה בתוך העיר התחילה בכל הנושאים של חינוך, של חינוך פורמלי וחינוך בלתי פורמלי, והקהילה, והובלתי כל מיני מהלכים גם uh, ברמה הארצית uh, בחברה למתנ"סים, ובכל הנושא של החינוך בראייה גם uh, עם הרבה מאוד uh, מלחמות, כדי שבמדינת שב� ישראל יבינו את הצורך של, של uh, חינוך בלתי פורמלי. כבסיס מאוד מאוד חשוב לתהליך הרציף של חינוך בכלל. והקמנו, ועמדתי בראש, בתוך הדירקטוריון של החברה למתנסים, עמדתי ובניתי פורומים של כל יושבי הראש של המרכזים הקהילתיים במדינת ישראל, וביחד הפכנו להיות גוף. עם איזושהי חשיבה, עם איזושהי עשייה משותפת. חברה כי... גדולה היום, אני יודע, ו... כי יוצא לי נכון. להרצות במתנסים. ו... וכש... וכשאתה באמת רוצה אה, לעשות מהלכים ולהביא את, ה... את, ה... אה, את האמת... שאתה רוצה לשדר אותה לחברה, אתה לא יכול לעשות את זה לבד. אתה חייב לעשות את זה עם אנשים נוספים. <אח> וכל האנשים שם הם אנשים שמתנדבים, אנשים שנותנים מעצמם כל כך הרבה שנים. ושם בעצם התחיל, אני חושבת ששם הייתה ההתפתחות המאוד אה, אה, מסיבית שלי להמשך התהליך שלי בתוך ההתקדמות בתחום, בתחום הציבורי. ואיך הגעת לנושא, או מתי <אח> הגעת לנושא של עיריית אה, רמת השרון בכלל? אה, האמת שלפני, אה, זאת הקדנציה השלישית, לפני שלי בתוך מועצה. התחלתי yeah. כחברת מועצה, אחרי שמי שהיה אחד המתמודדים שהתמודד לרשות, פנה על ידי חבר משותף, מאיר דורון, זיכרונו לברכה, וביקש ממני להיכנס ולהצטרף, מתוך כל העשייה שעשיתי לאורך השנים, ולא לא ממש התלהבתי ללכת לקטע הפוליטי, כי אמרתי, אני רוצה לעשות בשביל לעשות, אני לא מחפשת לעשות בשביל לעשות רעש. אני מאמינה בעשייה. יותר, בכלל בחיים, וזה גם אחר כך נדבר על העיר, אני מאמינה יותר בעשייה ופחות בדיבורים. Yeah. אז יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות כשאתה עומד בתפקידים, yeah. äh, äh, אבל äh, עדיין אני, אני נמצאת במקום הזה. ו ובסופו של דבר, äh, זה היה חלק מהתהליך מה äh, שעברתי אותו, והוא הצליח בסוף, אחרי מספר חודשים, שכנע אותי להצטרף. הייתי חמש שנים äh, חברת מועצה. וקדנציה לאחר מכן הייתי סגנית ראש עיר, וממלאת את... מקום, ופשוט עם הזמן אה, אה, הדברים התקדמו, שאפשר באמת לומר על רמת השרון שאנחנו נמצאים בתקופה של אי ודאות אה, לא פשוטה. יש אה, תהליך אה, שמתמשך כבר למעלה משנתיים, אה, שהתחיל ממש אה, בבחירות אה, שהיו, אנחנו כבר למעלה מ אנחנו, כבר שנתיים בתוך התהליך. וראש עיר שנבחר, ויש תהליך משפטי, נגדור, משפטי כן. מאוד ארוך, ועדיין לא הסתיים, כך שאנחנו כל הזמן נמצאים באיזושהי תקופה של מצד אחד גם הציבור ברמת השרון, וגם בכלל של חוסר ודאות, ויש הרבה מאוד, כמו שאנחנו יודעים בפוליטיקה, יש הרבה מאוד מלחמות והרבה מאוד קשיים שעוברים בדרך. נכון. אבל זה בדיוק חלק מהחוסן. זה כמו החוסן הקהילתי והחוסן הציבורי, צריך גם שיהיה חוסן אישי. אתה צריך להאמין בדרך. צריך לדעת מה בא עם כל החבילה נכון? הזאת. נכון, לא, כן? אני אומרת, אתה צריך להאמין בדרך. זה נכון שכמו נכון. שאמרת, כשאתה יושב אה, אה, ב, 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 בכל תפקיד למעלה, אז בסוף, עם כל זה שאתה עובד עם אנשים והכול, אז אה, כשאתה הולך לישון בלילה והמחשבות רצות לך, אז אתה יודע שהאחריות היא בסופו של דבר עליך. ואומרים ואומר, אנשים, תמיד אה, במקום הזה אתה נמצא לבד. אז אני לא חושבת שנמצאים לבד, אני חושבת שיש הרבה אנשים גם, גם בתוך העובדים וגם בתוך העיר ותושבים שבאמת שותפים. וזה מהמקום מה שאתה צריך להאמין בדיאלוג ואתה צריך להאמין בשותפות אמיתית. אז כן, אנחנו למדנו קצת עלייך, על איך שהגעת למשל את היום. בואו נדבר קצת על שני דברים. אחד, זה מה זה להיות ראשת עיר בפועל. מה זה אומר באמת לעבוד עם תושבים, מול תושבים, מול עובדי העירייה, ועדים, וכמובן על רמת השרון בכלל, כן? מה האיכות של העיר הזאת לעומת אולי אפילו ערים שכנות כמו הרצליה, או לא יודע, תל אביב או משהו כזה, הרי לכל עיר יש איכות, זה בטוח. כן, המיקרופון שלך. אוקיי, okay, אז קודם כל אני לא אדבר על ערים אחרות, כמובן. לא, זה... ואני גם זה... לא אעשה השוואות. בוודאי <laughs> שלא. <laughs> אני <laughs> פשוט של... אדבר על, על הצביון המאוד מאוד מיוחד של רמת השרון. בדיוק. Uh, מזה יוצא השינוי. ואגב, שיר לשלום, הש... רמת השרון uh, הוקמה בשמה הראשון uh, עיר שלום. כן, זה לא ידעתי. כן, והעלייה הראשונה על הקרקע של הראשונים הייתה ב-1922, כשבעצם ההכרזה הרשמית הייתה ב-1923, אבל... עיר שהיא באה עם הרבה מאוד חקלאים, בין הראשונים. יש עדיין באמת אנשים יקרים שהיו שותפים גם להמתה של רמת השרון, ואנשים שגדלו כאן, הילדים הראשונים, ומשהו שהוא מאוד מאוד מרגש, כי זה יוצר באמת את התחושה של המשפחתיות עד היום. יש לנו חקלאות מאוד פעילה בתוך העיר, וחקלאים. כן, ידוע שאנחנו לי. שאנחנו עובדים איתם ככה באמת, שוב, בעבודה מאוד משותפת. אבל זאת עיר שבאמת יש לה צביון, תמיד דיברו על, על מושבה או על, על, על משהו מאוד ייחודי. כי, כי זאת עיר שכשאנחנו מסתכלים על, על הקבוצות של התושבים שחיות בה, אז יש לנו קבוצה של למעלה מ-700 אומנים, שמייצגים את רמת השרון, את מדינת ישראל, ונמצאים בכל מקום, ובאמת, אנשים... מדהימים משכמם ומעלה. יש לנו אנשים שהקימו את מדינת ישראל בתחומים של צבא, של תעשייה, של... זה, זה פשוט לא יאומן, זה, זה קובץ. אנחנו עשינו רק לפני שבועיים איזשהו ערב למען אנשים, אנשים שבעצם הגיעו לגבורות והם לוחמי תש"ח. וזה היה ערב שאני ישבתי שם לא יכולתי לזוז, הייתי כולי מצומררת, כי, כי אתה פשוט רואה את, ה, את המקבץ האנושי, את, ה, את ההרכב האנושי. של התושבים שלך, ואתה אומר... אנחנו אומרים את ההיסטוריה בהתגלמותה. ואת... <laughs> אתה פשוט אומר שאין, אין... אין, אין אני לא חושבת שיש גם הרבה ערים ש, שיש אה, בתחום המדע. יש לנו באמת אה, חתני פרס בכל התחומים, שזה באמת כבוד גדול, ואני חושבת שזה אחד הדברים שגם מאוד מאוד חשוב. חשוב להוקיר גם את הגמלאים, חשוב אה, להצמיח דורות חדשים, אה, לעבוד עם הנוער, וזה אולי ככה באמת אה, מקשר לתוך הנושא של החינוך, כן? ש... בעיניי הוא דבר מאוד מאוד חשוב, הוא דבר מאוד חשוב לחנך לערכים, לחנך ל, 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 ליכולת ל, להכיל כל אחד, לקבל את השונה, אה, לעבוד על, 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 ה, על הצדדים השונים, על המצוינות בתוך החינוך. אה, ומצד שני, אה, וזאת אחת המלחמות שלי אולי, המאוד אישיות, שאני לא מוכנה לוותר על אף ילד, כי אני חושבת שלכל ילד הוא מגיע... יפה. להתפתח ולהיות חלק מאוד מהותי בתוך החברה. לגמרי. ואם אנחנו לא ניתן לו את הבסיס הנכון, אנחנו לא נהיה שם. לגמרי. ואם אנחנו ניתן לו ואנחנו לא מוכנים לוותר, ואנחנו מדברים על אפס נשירה בעיר, וזה משהו שאני מובילה אותו, כי אני מאמינה שכך צריך להיות. ש ו ואתמול הסתובבתי בעיר ופגשתי שני ילדים, בני נוער, שאחת מהם לא יכלה להגיע לתיכון הרגיל, ועשינו לה איזושהי תוכנית מיוחדת. ואמרתי לה שאם תוך ארבעה או חמישה חודשים היא, היא, היא באמת תוכיח, אז אנחנו, היא תגיע באמת למקום שהיא רצתה מלכתחילה להגיע. והיא פגשה אותי אתמול ככה בעיר, ואומרת לי, שירה, את יודעת, אנחנו כמעט חודשיים כבר, ואני טובה באנגלית, ואני עושה עבודה נפלאה במתמטיקה, ואני משתדלת, והנה שתי חברות שעוזרות לי. וזה משהו שאתה שאת רואה את הניצוץ בעיניים, נדע. ואתה נדע. מאמין שאתה צריך להוביל את החינוך למקומות שבסופו של דבר, אחר כך, גם בעיר וגם במדינה, זה יהיה הנוער, זה יהיה דור ההמשך. אני... מדברת על נושא של התנדבות בעיר הזאת. זו עיר שהבני נוער והתושבים המבוגרים והבוגרים, כולם נרתמים לעשייה התנדבותית, כולם מתנדבים לעשות, וביחד. אנחנו בונים תוכנית מתאר לעיר, שהתושבים הם חלק בלתי נפרד, ביום-יום, במפגשים, בחשיבה משותפת. יש כזה הון אנושי, אז צריך לגמרי, להשתמש בו. לגמרי, לגמרי. ו... את יודעת שהמדינה שלנו הרי לא משופעת במחצבים. ואני אומר שהמחצב, במרכאות, כמובן. האנושי. האנושי, זה, זה ההון שלנו, כי, כי נכון. רק תראי את הכותרת של היום בתוך, בתוך העיתון, לא, לא בעמוד הראשי, לצערנו. כן, בגלל האקזיט כזה של 19 מיליארד, שנמכרת חברה. <laughs> זה הראש שלנו. אנחנו, <laughs> אנחנו, אני בתחילת נובמבר אמור להרצות לצוערי, זאת אומרת, דיפלומטים שבאים... מארצות, מארצות הברית ועוד כמה ארצות, אני ארצה את זה באנגלית, במסגרת ה-AJC, כן, American mm -hmm. Jewish Committee. ולספר להם על הישראליות והישראלים, שיכירו יותר את ה... אז אני אומר, זה ההון שלנו, זה נכון. הראש שלנו. אנשים אומרים, הישראלים, הישראלים. אני ראיתי סרטון לא מזמן ביוטיוב של, של בחור מצרי, בחור מצרי. אני לא חושב שיכול להיות מסביר יותר טוב לישראל מאשר הבחור הזה אומר, מדבר על פלסטינאים, אתם רוצים? בואו נחסל אותם, בסדר. אבל אם היינו מחסלים אותם, לא היה לנו את הזה והזה, ולא הסמארטפון, והזה וחתני פרס, הוא מונה שם את כל... אנחנו לא יודעים כמה אפילו בארצות ערב אנשים מעריכים אותנו. אין ספק, אבל זה, זה בדיוק היכולת שלנו לתקשר עם העולם, וזה בדיוק בא מתוך המקום. בעיניי ובתפיסתי, מה שיכול להקל גם על, על, על המדינה כמדינה, זה שאנחנו בתוך הרשויות, וזה משהו שאני אה, מובילה אותו גם, אה, זה הנושא של באמת ללכת ו, ולבנות ערים תאומות וליצור קשרים בין עמים, בין ארצות, כדי ש, שאנשים אה, אה, במקומות אחרים בעולם... ידעו על מדינת ישראל לא רק מאיזשהו אה, אה, סרט מסוים שהם רואים, אלא בקשרים הבין-אישיים בין לגמרי. אנשים. לגמרי. כי ככה, ואנחנו, ויש לנו, ואנחנו מפתחים ערים תאומות, ואנחנו עושים דברים נפלאים. ואם יש עיר בגרמניה ש, שיש לנו 40 שנה קשר איתה, ואין בה בכלל יהודים, ו, ובעיר הזאת יש אהבה כל כך גדולה למדינת ישראל, והקשר של בני הנוער, וקשר מתחיל בין אנשים. כל בגמרי. קשר וכל בנייה של תהליך מתחילה באנשים ובקבוצה וביחד. אז לכן אה, אני, אני חושבת שזה דבר מאוד חשוב, וזה ככה לוקח אותנו אולי באמת בתוך רמת השרון, ל, ל, לספר אולי על העיר, שדיברנו איך היא הוקמה, אבל היא עיר שלמעשה נבנתה כמושבה, וזה אומר שגם כל היקף התשתיות שלה, הפנימי. אה, וזה גם חלק מהקשיים שאנחנו חווים אותם אה, היום. בתהליכים של פיתוח, אם פניה של מדינת ישראל זה לפתח את אזור המרכז עם יחידות דיור רבות ונוספות. צריך לתת גם את התשתיות הנכונות. אנחנו ברמת השרון היום נמצאים במקום של לא פשוט, של תשתיות שנעשו לפני הרבה מאוד שנים, ואתה גם לא בערים יכול... רוב הערים שלנו כן? ככה. ואתה גם לא יכול לצאת. אז אתה יכול ללכת יותר על קטע של מעטפת, על פיתוח תוכניות. אתה רוצה לתת איזשהו בסיס של פינוי-בינוי. אתה רוצה לתת לתושבים שלך, שעלו ממקומות שונים והתמודדו עם קשיים, והתחילו גם במעברה, ואחר כך קיבלו איזושהי דירה קטנה, אתה רוצה לתת להם... אופי חדש, אתה רוצה לתת להם אופק חדש. לגמרי. איך אתה עושה את זה? בתשתית של פינוי-בינוי. איך אתה עושה את ההלימה בין הרצון לתת את המקום הכי טוב לתושב, ומצד שני, אתה נתקל בקשיים של תשתיות ותהליכים שהם מאוד לא קלים. גם ביורוקרטיה. נכון. וזה גם לוקח אותנו לזה שרמת השעון הולכת להתפתח. ויש דברים מאוד מהותיים, ואני ככה דווקא אדבר יותר בקטע של תעש ואיפה אנחנו נמצאים כן, בתוך באמת, התהליך באניין, הזה, כן. אבל גם לפני, הנושא של, של תחבורה, של תחבורה בכלל במרכז הארץ, זה לעשות מחלפים, זה, זה, אנחנו חייבים במזרח העיר ואנחנו חייבים במערב העיר גם כדי לפתח. והעתיד של כל עיר היא לא רק בנושא של תשלומי התושבים בארנונה. הרי צריך לפתח מרכז תעסוקה, וזה משהו שאנחנו מפתחים היום ומאיצים את זה קדימה, כדי שזה באמת יהיה הבסיס והמנוף להמשך ההתפתחות של רמת השרון, שנוכל לעשות באמת את כל הדברים שאנחנו רוצים. מה באמת קורה היום עם השטחים העצומים של תעש? השטחים העצומים של תעש, אנחנו נמצאים אה, היום, אה, אני חייבת להגיד שבכלל, ב, היו לאורך השנים אה, התלבטויות כאלה ואחרות של אה, אה, ימים שדיברו יותר אה, אה, לא לעשות בתעש אה, שום דבר, ואחר כך אה, כן אה, לבנות, וכמה לבנות, ומה לעשות, אבל כל הזמן מרחף ברמת השרון הנושא של הזיהום. ואני אה, בשנתיים האחרונות ככה... לקחתי את זה כמשהו שבעיניי הוא מאוד מאוד חשוב. כי זה קרקעות... הקרקעות הן קרקעות מאוד יקרות, אבל מצד שני אנחנו הם לא יכולים להתעלם... הן רבויות שם של הרעלים, בדיוק, כן. בדיוק. אנחנו לא יכולים להתעלם מכל מה שבעצם הוכנס והוטמן בתוך האדמה. כן. והיו לנו בעבר סיפורים עם המים כמובן, והבארות שנסגרו, אבל עדיין... איפה וזה, זה עומד היום? זה משהו ש שרמת השרון לא יכולה לעשות את זה לבד. היום זה עומד בוועדת ערר. לגבי תוכניות שמדינת ישראל רוצה להקים שם. אנחנו מדברים על רק באזור רמת השרון כ-13,000 יחידות דיור. בין 10,000 ל-13,000 יחידות דיור, שזה כמות שהיא בכלל, הדעת לא יכולה כל כך להכיל. ועדיין אנחנו בתוך מין תהליך שבאים ואומרים, כשהיזמים יגיעו, הם בעצם ינקו. אנחנו בכלל, אני לא מוכנה בכלל לשמוע את הדבר, ואמרתי, אני כרגע לא מתייחסת בכלל בכמה בנייה שתהיה שם, ואם תהיה שם בנייה. יזמים לא ירצו אז, להתעסק עם זה. זה אז עכשיו, אחרי. אנחנו בקשר קודם כל גם עם עמותת אחלה, שאנחנו עובדים באופן מאוד מאוד צמוד, ואנחנו עובדים עם גופים <מת> נוספים. אנחנו היום נמצאים לקראת ההכרעה של ועדת ערר ארצית בכל הנושא של... של תע"ש, מבחינת uh, הדרישות שלנו, אנחנו דורשים, והצטרפו לזה גם הוד uh, השרון והרצליה. אני, היה לי נורא חשוב לצרף גם את שתי הערים, כדי כן, שבאמת בוודאי, uh, כולנו, מי... כולנו בעצם uh, חיות באותו מקום. אני חושבת שאני, uh, כמי שעומדת היום בראש המערכת, חייבת uh, uh, לעשות את כל מה שניתן, קודם כל למען בריאות הציבור. ו וזאת נקודה שלפני כל תהליך של פיתוח, קודם כל הציבור, קודם כל הבריאות שלו, וקודם כל הוא עומד בראש סדר העדיפויות, תושבי העיר. ולכן אה, אה, יש איזושהי התקדמות, כי מדינת ישראל היום, אמנם לא, עוד לא הגענו לסוף השלב של הוועדה, אבל כן יש היום אמירה של תזכיר קרקע כדי להבין בכלל מה, מה קורה שם. ובגלל שבאתי גם, או בזכות זה שבאתי מתחום התכנון, אמרתי, לא יכול להיות שאפשר לתכנן חלק. ולהשאיר את החלק השני כמשהו שהוא לוטה בערפל. כי כשאתה מתכנן תוכנית, אתה חייב להבין שכל מה שקיים מתחת הוא בעצם כשיר. נכון. אנחנו יודעים שיש מקומות בארץ שישבו שם uh, מפעלים ביטחוניים וזיהמו, ועד היום לא ניתן uh, לתאר אותם. אז זה לא שהכול תאיר. ואם הכל תאיר, בואו נבין קודם מה יש לנו, ואז נדע איך אנחנו עושים. תראי את זה... מודל חיריה, ש שלקחו דבר כזה נכון. מזוהם ומזהם, ולאט לאט הופכים אותו ל לפרויקט... נכון, השאלה רק על איזה זיהומים אנחנו מדברים, נכון, בוודאי. ומה המשמעויות הנלוות. שם אין כימיקלים כאלה נכון? כמו ש... ואנחנו כן. בהרבה סימני שאלה, אז, אז יש הרבה פעמים שלמעשה הגרסאות משתנות, ולא כל כך מזוהם, וכן כל כך מזוהם, אמרתי, אני רוצה לדעת איפה אנחנו עומדים. אחרי שנדע איפה אנחנו עומדים? נתקדם קדימה. החוכמה היא קודם כל ללכת בשלבים הנכונים, כמו בכל דבר בחיים. וזו הדרישה שלנו, ואנחנו מאוד מאוד חזק. לקחנו, äh, הבאנו גם יועצים מחו"ל äh, מקצועיים, ואנחנו עובדים עם אנשים מקומיים, ויש אנשים, יש לנו מתנדבים, יש לנו פרופסורים ש שהם uh, תושבי העיר, ועוזרים לנו uh, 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 לטפל בנושא הזה. זה, זה חלק uh, מאוד מהותי, הנושא של תע"ש, ובאמת, uh, איך רמת השרון מתמודדת איתו. אבל זאת לדעתי ה... <coughs> המערכה המאוד לא ספקה. יש לי שאלה. כן. אני יודע שהגבול הטבעי של רמת השרון זה הכביש שמצומת גלילות, נכון? ו... אה... לא. מה קורה עם המובלעת <laughs> המעבר לזה של... לנו... של לכיוון צפון, איך זה נקרא? כשאני... תל ברוך צפון. כש... כל כל יש שם איזה כמה לנו... רחובות של... שהם... לא, לא, לא. יש לנו קודם כל שכונה שמתפתחת שם, אני אגיד כמה רחובות... אני יודע שהיא מתפתחת, כן, אני מכיר את, את, את האזור. <laughs> <laughs> יש לנו שם... אני חושבת שכשהייתה חלוקה, לפני הרבה מאוד שנים, עוד ש... בכלל לא חשבתי אולי להגיע אפילו לא לפוליטיקה ולא <laughs> לדברים אחרים, הייתה חלוקה של גבולות. בין רמת השרון לתל אביב. וחלוקת הגבולות היא לא uh, קו ישר, יש uh, שינויים. וכשנוסעים בעצם, אז הכפר הירוק שייך לרמת השרון, בתחום המוניציפלי, כן. אחר כך אתה ממשיך ואתה רואה מצד אחד יש את שכונת המשתלה שזה תל אביב, מצד שני יש... Uh, uh, זה, זה פשוט תל אביב ורמת השרון uh, uh, חבוקות ומתפתלות. Uh, כזה, כזה, אחד נכנס ממש לשני. נכון. ושכונת נווה גן היא שכונה שכרגע היא לא צמודה, אבל אנחנו הולכים לפתח את כל הבנייה בעצם אל רצועת הנופש, שבעצם היא מקו, מי, מי בעצם כביש 5, כשאנחנו מדברים לכיוון כן. המשתלה, יש לנו רצועה שלמה שהולכות להיות שם יחידות דיור, ורצועת פנאי ונופש, ו... ולכן זה כן ייווצר בסוף החיבור. אבל היום יש, זה קטע לא פשוט, כי... אנחנו שמעתי נמצא... על, על דיברו, על חילופי שטחים, יש דבר כזה? היו, היו לאורך השנים אה, אה, ניסיונות להידברות. אה, בשנתיים האלה לא היה בכלל, המקום הזה לא היה קיים. אני, אני מאמינה שזאת שכונה, אנחנו, אנחנו משתדלים, אני לפחות משתדלת להשקיע באמת המון, ויש לנו מפגשים גם עם ועד השכונה, אה, כי זאת שכונה שהיא היא מרגישה כבר כמה שנים שהיא בהקמה. ושלא ש... פשוט לחיות בשכונה שמשאיות עוברות כי בונים עוד ועוד בתים, כן. והשכונה הזאת נבנתה לא כשטח נקי. זה שטח שהיו שם בתים ישנים, ולאט לאט כל בית שקיבל בעצם את, את זכויות הבנייה והתחיל בתהליך של היתרים, אז הוא התחיל את תהליך הפיתוח. אבל לא היה תהליך פיתוח, אז יש בית ספר, עכשיו אנחנו מוסיפים כי השכונה גדלה. יש גני ילדים, הקמנו רק השנה עוד שני גני ילדים, מרכז קהילתי, ספרייה בתוך השכונה, עכשיו אנחנו הולכים להקים אולם ספורט. כלומר, יש איזשהו תהליך שהתפתחות שאולי הוא הרבה יותר קשה, והתהליכים לא פשוטים. ואנחנו מנסים באמת ככה, ככל שניתן, לתת את התחושה הכי טובה. ולדעת אבל יודעת שהשכונה הספציפית הזאת, של תל ברוך צפון, שנכנסים מרובינה, כן? נכון, ו... הם ממש צמודות. אז כאילו, כן. רחוב אחד זה תל אביב, נכון, ומיד, נכון. רחוב אחד זה רמת השרון, הם לא יודעים איפה זה איפה. <laughs> בכל אופן... ואנחנו <laughs> לא מוותרים על התושבים, ואנחנו <laughs> נמשיך להשקיע גם בהם, הם חלק בלתי נפרד מהם. יפה. שתי שאלות. אחת, זה מה תעשי כשתהי גדולה, כלומר, מה התוכניות האישיות שלך לעתיד, האם כאשר יגיע המועד גם תתמודדי על הרשות, ובאמת, גם לאן הולכת את רמת השרון? אני חושבת שככה באמת להמשיך אולי קצת ולדבר על עוד כמה דברים שמאוד חשוב לציין אותם ברמת השרון. המיקרופון שלך. כן, תודה. זה הנושא באמת של, של פיתוח העיר גם מבחינה תרבותית. כשדיברנו על חינוך, זאת עיר שהנושא של אומנות ותרבות הוא חלק מאוד ערכי בה ומאוד מרכזי. פעם בחודש אני שר mm -hmm. ברמת השרון, ביד יפה, לבנים, נכון. <laughs> עם ציפי פנאטי. <laughs> כמו שצריך. כן. יש לנו באמת הרבה מאוד דברים, יש לנו הרבה מאוד תערוכות עם אומנים, יש לנו אה, מפגשים איתם ב... אחד הדברים שהיה חשוב לי מאוד לבנות זה את הקשר המאוד מאוד אדוק עם האומנים, ודרכם לראות גם את המרחב הציבורי. אנחנו עובדים עכשיו הרבה מאוד על המרחב הציבורי, כי אני חושבת שהוא צריך להיות הרבה יותר אה, זמין ומזמין, אם זה גם בקטע של אה, הנגשה או נגישות בכלל לציבור, ובכלל, ב, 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 כשמדברים על נגישות, וב, ו, ועוד בקדנציה הקודמת אה, הובלתי את הנושא של בניית תוכנית אב לנגישות, אז זה בדיוק חלק בלתי נפרד. זה עיר נגישה לכל תושביה, זה הסלוגן שלנו, ו ו ו וזה משהו שהוא מאוד חשוב. ולכן גם, גם האומנים הם חלק בלתי נפרד. זה כמו האומנים, זה הגמלאים, זה הנוער, זה לפתח, יש לנו מנהיגות נוער נהדרת. יושבים איתנו אפילו בישיבות מועצה, פעילים, מדברים, זה, זה משהו שהוא מאוד, מאוד חשוב לחבר מההתחלה את כולם. ואחד הדברים שאנחנו גם רואים זה את החוסן הקהילתי שאנחנו מדברים, זה, זה דווקא בתקופה הזאת. זו תקופה שהיא מאוד לא פשוטה, ועברנו גם לפני לא הרבה זמן מבצע לא פשוט, עם, עם תהליך ארוך. אני חושבת... מה? איזה מבצע? לא, שאנחנו מדברים גם על עמוד ענן, אנחנו מדברים על אה, כן, לא אנחנו מדברים השנים. בחינה... את מדברת על המצב כן. הביטחוני, כן. ואני, ויש לנו מתנדבים, אנחנו היינו רק בשבוע שעבר עם פיקוד העורף בתרגיל התנדבות, שהיינו רמת השרון יחד עם כפר שמריהו. ויש לנו אה, קבוצות של בני נוער שמתנדבים, ויש לנו אה, עובדי עירייה, שזאת יחידה שמתנדבת, וברור לנו שברגע שב האמת אנחנו נזדקק לכוחות שלנו. אבל לראות את ההיענות, ויש לנו יחידת אה, כלבנים, מדהימה. כלומר, הם עשו מבצע, דווקא זה היה פה בחולון, בבית המטבחה הם עשינו איזה שמות, זה היה פשוט מרתק לראות, הייתי איתם כל הלילה, ופשוט... לראות את האנשים, זה, זה מה שנותן את הכוח. תעצומות הנפש נולדות רק מהאנשים. כלבנים מתושבי מה רמת השרון? תושבי רמת השרון, עם הכלבים שלהם, שעוברים הכשרה. ואנחנו בכלל מצוידים מבחינת חירום עם כל הדברים. ועכשיו אמרתי שהשלב הבא זה... וזה מה שאנחנו מתחילים השם עכשיו. השם צבי נדולני אומר משהו? כן. <laughs> <laughs> והשלב וה, הבא זה גם להקים גדוד. שבעצם גדוד, כמו שיש את הגדודים של פיקוד העורף, אנחנו צריכים גדוד של מתנדבים שלנו, שבשעת חירום יהיה לנו. יפה. וניהלנו גם במשברים ביטחוניים את העיר, וגם היום אנחנו כן נותנים יותר הבטחה, אנחנו מנסים להרגיע, יש לנו הרבה מאוד שיח עם ההורים, בעיקר עם ההורים הצעירים לילדים, ואנחנו שומרים בכל זאת על, על שפיות, על שגרה. והולכים ביחד, זה ללכת צעד אחרי צעד, כמו שאתה הולך עם ילד קטן ואתה מלמד אותו ללכת, הולכים ביחד. לא אחד קורה אחרי ב... השני. מה קורה בין הנושא של מוסדות חינוך, מוסדות אקדמיים? אה, אה... מוסדות חינוך, קודם כל, אה, יש לנו אה, אה, פיתוח מאוד יפה, יש לנו, שני, אה, יש לנו שתי חטיבות, יש לנו אה, שני תיכונים. אה, אה, אבל שוב, כשמדברים על חינוך, זה לחנך את הילד מגן הילדים. לתת לו את הבסיס הנכון, אנחנו מפתחים את גני הילדים, אנחנו עובדים על הרבה מאוד אה, תוכניות העשרה, אה, על הרבה מאוד דברים ייחודיים, על, על איך בעצם אנחנו מפתחים את הילד מהגיל הרך. לצמוח נכון, ולקבל, ולהפנים, ולספוג את כל מה שבעצם צריך כשמדברים על חינוך. וחינוך מבוקר עד ערב, חינוך שבעצם אה, בא באמת ככה לתת את, אה, את הכל. ו... והאמת שכשמתחילים לדבר איתי על העיר, אני יכולה לדבר כאן שמונה שעות. ברור. כשבאתי ואמרתי, אני באה לראיון, <laughs> אז אמרתי, שעה זה נראה המון זמן, עכשיו אני מבינה כמה שזה מעט זמן. לגמרי, לגמרי. <laughs> לגמרי. זה... Uh, מה מספר התושבים היום ברמת אנחנו השלום? אנחנו מתקרבים ל-49,000 uh, תושבים. ו... ו... ורואים את, ה... את הפיתוח, אנחנו... הנושא של זוגות צעירים, שהוא בעיניי מאוד מאוד חשוב, ולא רק זוגות צעירים, זוגות צעירים של רמת השרון. אני רוצה להשאיר את הילדים של רמת שרון בתוך רמת שרון, לא רוצה שהם יעברו למקומות אחרים, אז איך אנחנו נותנים להם? אז גם בתהליכים של פינוי-בינוי, לתת איכשהו בתוך כל תהליך. אנחנו דרך אגב עושים אה, אה, בין שלושת הערים שעושות את הפרויקט הייחודי. שעוד התחיל בממשלה הקודמת, וזה בעצם דירות להשכרה לזוגות צעירים לטווח ארוך, שזה בעצם משהו שנותן איזושהי תקווה או אפשרות לגמרי. להישאר בתוך העיר, ולראות איך באמת בונים את התמעיל הנכון לזוגות צעירים בני רמת השרום. אז עכשיו הייתה איזושהי אמירה גם של שר האוצר, ואני מקווה שבאמת נוכל, תמשיך להיות הרוח בכלל במדינה, להבין שהזוגות הצעירים... במיוחד אלה שאין להם את היכולות, אנחנו רוצים אותם איתנו, אנחנו לא מוכנים לוותר עליהם. האם יש איזו תוכנית ייחודית למשהו, להקים פרויקט, לא יודע מה, בתוך רמת השרון בשנים הקרובות? יש לנו, יש לנו היום, היינו עסוקים בכל מיני תהליכים בתוך מסגרות החינוך, ואני חושבת שהחינוך זה... הדבר הכי חשוב במדינת ישראל, וברמת שרון זה בכלל... כן, דיברנו על זה, ארבעון האנושי לא נכון. לגמרי. ואיך בונים את, את כל הנושא של החינוך, ואיך מפתחים את בתי הספר ברמה עתידית ועתידנית. ויוצרים מקום שגם uh, נותן לכל ילד את המקום הכי הכי טוב לבנות את הדברים עם קריית חינוך, עם תהליך מאוד מתפתח uh, בנושאים האלה, uh, ליצור את העיר uh, דרך העיניים של אומנות uh, ותרבות. שזה משהו ש, שבסופו של דבר, כשבונים ונותנים, אז, אז צריך להיות משהו שהוא מאוד, מאוד ביחד. זה איזושהי קבוצה שמכילה את כל ה, הפרטים הנלווים. מה קורה בנושא של הייטק או מוסדות אקדמיים? כשאנחנו, כשאנחנו עכשיו מפתחים את, את מרכז התעסוקה שלנו ואת הכיוונים החדשים, קודם כל יש לנו את בית ספר רימון, ששמו כן. הולך לפניו. בהחלט, כן. ואנחנו בקשר מצוין ועושים שיתופי פעולה נהדרים. Uh, יש לנו קונסרבטוריון שלנו, שעכשיו אנחנו uh, רוצים להעביר אותו למקום הרבה יותר גדול ומכובד. Uh, יוצאים משם uh, הרבה מאוד זמרים, ש... זמרים לא רק uh, ברמת השרון, אלא בכלל. Uh, יש, יש הרבה, הרבה תהליכים, uh, יש לנו uh, תהליכים שאנחנו מפתחים, uh, אם זה... הקשר של האזרח או של האומן בתוך המרחב הציבורי, כמו שהתחלתי לומר מקודם, זה עד רמת ה... ליצור את הספסלים המיוחדים, ליצור את הפסלים, את האומנות בתוך העיר, שוב, של האומנים הוותיקים והאיכותיים שיש לנו בעיר, יחד עם הנוער ועם הילדים, לעשות את הכל בשיתוף פעולה. שכל אחד שילך בכל רחוב ובכל עיר, ירגיש שזה שלו, זה הבית שלו. יפה. מה התוכניות שלך? התוכניות שלי זה... קודם כל, להמשיך ולעשות אה, עשייה ציבורית. אני מאוד מאמינה ש... שזאת הדרך להוביל דברים. אני תמיד שמחה להיות שותפה לכל תהליך שקורה אה, בכלל, ב גם ברמה הארצית, ב ב בדרך להוביל פרויקטים. ואני חושבת שוב שהחיבור, בדרך הנכונה, מתחילה בתוך העיר. ו וגם בגיבוש בין ערים ובעשייה המשותפת. אה, ו ואני תמיד, כל זמן שאני אוכל לתת וכל זמן שירצו שאני אתן, אני uh, בהחלט uh, אהיה אה, בהמשך של uh, עשייה ציבורית, כי זה מה שאני מאמינה ש שכנראה, זה הייעוד שלי כנראה, יפה. בסופו של דבר. יפה. אז, יפה. Uh... אז uh, אם יש עוד איזה מילת סיכום שאת רוצה להגיד, בשמחה, כי אנחנו לצערי <laughs> <laughs> מתקרבים לסיום השעה שלנו. אני, אני, אני יכולה לומר שאני... עם כל האתגרים ועם כל הקושי, גם בשנתיים האלה של הניהול, אני, אני מאוד uh, אוהבת את העיר. אני uh, מאוד אוהבת את, ה, את המרקם האנושי, את ההון האנושי בעיר, uh, ואני גאה על כך שיש לי את הזכות... Uh, להיות להוביל, בראשה. Uh, להוביל, uh, להוביל uh, עיר שהיא באמת uh, עיר uh, מדהימה. יפה. אז אני יכול להגיד שיש לי את הזכות להכיר, גם <laughs> לי? קצת יותר, את ראשת העיר בפועל של רמת השרון. ולקראת סיום השעה שלנו, אני באמת רוצה להודות לאורחת שלי, שירה אבין. ולכם, מאזינים יקרים, על שהייתם איתנו הבוקר, ולהזמין אתכם להיות איתי ואורחיי בכל חמישים, מ-9 בבוקר עד 12, זכרו... החיים הם טובים, אך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר.